10 שאלות. שאלה מספר 1 יענה עליה יגאל, שאלה מספר 2 יענה עליה ספוס, שאלה מספר 1 לפי המספר של השירות המספרים גלויים, שגם הקהל יראה, בסדר? וכן הלאה, שאלה מספר 4, אני מחלק לכם עכשיו את הדפים, אתם יכולים לכתוב בעפרונות כבר את התשובה על הדף שלכם של שלב 1, ומתי שאני מגיע, לא לצעוק לפני כן את התשובה, כשאני שואל את השאלה, אז אתה עונה את התשובה, בסדר? טוב, שלב ראשון, מי אמר למי? שאלה מספר 1, בבקשה. שאלה מספר 1, ועתה ישבעו נא לי באדוני, כי עשיתי עמכם חסד, ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד. כן, יגאל. רחב למרגלים, בואו נראה תשובה. גבעון ליהושע. הגבעונים ליהושע. בואו נראה, הגבעונים ליהושע, 10 נקודות ליוסף ישראל. שאלה... כן, יהודה. יהושע לבני יוסף. יהושע לבני יוסף, בואו נראה תשובה. רחב לשליחי מלך יריחו, יפה מאוד. שנה נקודות. לב ליהושע. לב ליהושע. יהושע לגבעונים. יהושע לגבעונים, מעולה. אחסה לקנים. שיר לו. שרית ופלית. יוסף ליהושע. בני יוסף ליהושע. קציני העם. יהושע לקציני אנשי המלאכה. ושאלה האחרונה, שלא תקרא, בואו נראה אולי הקהל יוכיח את עצמו. השם ציווה את משה לתת לנו נחלה בתוך אחינו. הלוי ויהושע. כמעט. לא מי ידע את התשובה? בתוך אחינו. כן, כן. זה, נכון, כן. מי אמר למי? כן? לא צלופחד, יפה מאוד. נקווה שפעם הבאה בנציגי הקהל יהיו משולחים. אנחנו בשלב השלישי, כבר נהיה יותר קשה. מי שחושב מהקהל שהוא יוכל להצטרף אלינו, אז שיחשוב כבר עכשיו על זה. יפה מאוד. אחן, יפה. בואו נראה. תגיד. תוכחת יהושע. איפה זה תוכחת יהושע? באיזה הזדמנות? בסוף הספר. יפה. 5 נקודות ליהודה בן יעקב. רחב והמרגלים. יפה מאוד. מה אימא? מלחמת העי. מלחמת העי. תדע מאוד. באיזה דרך? מעבר הירדן. מעבר הירדן. יפה מאוד. באיזה מקום זה? אלעד כפיים לך שאלה קשה, בוא נראה אם תדע אותה. ואספו אותו העירה עליהם ונתנו לו מקום וישב עמם. יודע? לא יודע. רמז? 5 נקודות יורדות, אתה מקבל רמז לקראת סוף הספר. מצווה מהתורה. הרי מקלט, נכון. שאלה. מלחמת 5 הדרכים, יפה מאוד מול הגבעונים. מלחמת מלך חצור והמלחם שאיתו. יפה מאוד. כן, צבי. מעולה. שאלה. עכשיו כבר לא מעיזים, אה? רואים שזה קשה. כן, עוזיה, בבקשה. תסתכלו על הלוח, אתם מקבלים, ויקחו מתוך האוהל, אנחנו נתחיל עם בנימין. ויקחו מתוך האוהל, ויביאום אל יהושע ואל כל בני ישראל, ויציקום לפני השם. באיזה עניין זה? שאחד לקח באחרת. מעולה, מחיאות כפיים סערות לשים יביא. קודם כל יישר כוח גדול לרב יעקב על הכנת החידון. על כל צוות הפקת החידון. אבי ארטמן, מחיאות כפיים. העוזר הראשי, בוגר מחזור ג' עזריאל דילבר, הרב שמואל על המשפט, שופט כל הארץ לעזה משפט. אבל בעיקר מה שאני רוצה לברך אתכם, שהקדוש ברוך הוא איתה תורתו ואהבתו בלבכם, אהבת הלימוד שנמצאת על הפנים שלכם, שנמשיך אותה על כל התחומים, לא רק על ספר יהושע, שנזכה בעזרת השם לשמוח בשמחת התורה. עודני היום חזק כאשר ביום שלוח אותי משה, כוחי אז וככוחי עתה למלחמה. ומישהו אחר שיודע? כן, מוישה? למלחמה ולצאת ולבוא, יפה מאוד. כמה שיר במקום ההוא?
עמק החור עד היום הזה. יפה מאוד, מחיאות כפיים לנציגי הכיתה ב' שכבר לומדים ספר יהושע. יש לנו את כל הנחלות, כן, ראובן שמעון, כל הנחלות נמצאות, ואנחנו יודעים להתנחלות הלוויים. יפה. מה שאתם רואים פה, אתם רואים פה את ערי הלוויים, יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, זה ערי הלוויים, אתה אומר את מקלט 2, ואחרי זה 7, 8, 9. קריאת הנתרים, יפה מאוד. והמשפחה הבאה? כן, שום. יפה מאוד, והמשפחה האחרונה? מרי, יפה מאוד. ועכשיו נראה מי זוכה במקום הראשון מכל המתמודדים, הרב שמואל מרום. יהושפט אמיתי, מקום ראשון. מי זוכה במקום שני? אורי איזגי. יפה מאוד. הרב כפיים, יהושפט אמיתי. ומחיאות כפיים מאורי איזגי, מחיאות כפיים מאורי איזגי. ומקום השלישי אליו, בבקשה, המיקרופון נתון ראש מולדת שמח. בכל פעם שבאים לפה מקבלים תעצומות נפש לראות את ילדי ישראל לומדים תורה ודבקים בכיבוש והפרחת ארץ ישראל. הסתכלות אלעדי. רבי יהודה הנשיא אומר, אם הייתי כמו אלעד, מחזיק עכשיו נטייה ביד, היו אומרים לי שמלך המשיח הגיע. תגידו לי ילדים, מה צריך לעשות לפי דעתכם? לרוץ לקבל את פני מלך המשיח, או לטעת את הנטייה? מה היינו אומרים בסברה פשוטה? מי שלא יודע מה הוא היה אומר, שמה עושים? ללכת לחכות למשיח, מכיוון שכל כך הרבה אנחנו מדברים על זה. יהודה הנשיא אומר שהוא היה קודם נוטע את הנטייה, ורק אחר כך היה הולך לקבל את פני המשיח. מכיוון שהנטייה זה ממש משיח. לטעת בארץ ישראל זה כמו ויותר מאשר לקבל את פני המשיח. זה להגשים בפועל ממש את מלך המשיח. ושילדים לומדים תורה, הם בונים ממש מקדש בתוך הבית, בתוך האישיות שלהם, ממש. ולכן גם ילדים הם כמו נטייה, בניך כשתילי זיתים. שני הדברים האלו הם הנטייה, כמו שאנחנו מברכים בברכות התורה, בחיי העולם, נטע בתוכנו. שני דברים הם נטייה, ילדים הם נטייה ולטעת בארץ.